אוף, בלבלת אותי! אוי, סליחה. אני מכין סליים, זה מתכון מיוחד. זה חייב להיות סופר מדויק. שיהיה הכי מדויק בעולם, אבל שלא יהיה פה, אוקיי? המטבח הזה לא ערוך לסליים. אני לא ערוכה לסליים. החיים עצמם לא ערוכים לסליים. מה זה סליים, נועם? זה בסך הכל גומי עם צבע מאכל כזה. זה גומי שברח מהקופסה שלו, וזה גומי שמסתובב פה חופשי בבית, וזה גומי טרוריסט, אתה מבין את זה? אתה רוצה שאמא שלך תשב בקבוצת תמיכה לנפגעות סליים? לא, נכון? אבל נעים לגעת בזה. הנה, תנסי, תגיעי. איך, מה נעים בזה? זה כמו לגעת בסמרק, איך. אוקיי, זה קצת נעים. איזה קטע, זה גם לא נדבק. איזה מוזר, למה זה לא נדבק? כי זה סליים מעולה. זה מה שמיוחד במתכון הזה. הנה, הירוק השקוף זה הכי כיף. כן? מה? אני קלטתי אותך. אתה מנסה להפיל אותי בסליים? אתה לא תצליח, חמוד שלי. לא, לא, אתה מנסה להפוך אותי להיות מכורה לסליים? לא פה, לא בבית הזה, לא במטבח שלי. קיש, תהיה, לקח את כל הדברים האלה מפה. אבל איפה אני יכול להכין? אצל אבא שלך. הבית שלו גם ככה נראה כמו סליים אחד גדול, הוא לא ישים לב. צפו, עונה שנייה, כל יום בערוץ זום. מה שבא לכם.